ברור שאני מרגיש הרבה הרבה יותר נוח השנה במכבי, כי זה אחרי באמת שנה טובה שלי, ונקודת פתיחה הרבה יותר טובה משנה שעברה. למצוא את המקום ייקח קצת זמן, עוד פעם, זה מאמן חדש, שיטה חדשה, ואני מאמין שתמיד יש מה לשפר ועל מה לעבוד, ואני מקווה שיהיה המשכיות לשנה שעברה. יש הרבה שחקנים בעמדה 4, ופורדים מאוד מגוונים. אני לא יודע אם זה יהיה כמו בנבחרת, כי בנבחרת באמת שיחקנו רק פורדים, פה יש לנו גם ביגמנים טובים, אבל אתה יודע, אנחנו יכולים לשחק בהרבה שיטות, אבל בעיקר תמיד יהיה לנו ביגמן, אני מאמין, ואתה יודע, יהיה תחרות, ובמכבי תמיד יש תחרות, ואני מאמין שמי שיהיה טוב ישחק. עד כמה צורת המשחק שלכם השתנתה בעקבות ההגעה של חורצניטיס? אין ספק שהשתנה. אתה אמרת ששנה שעברה באמת לא היה לנו ביגמן משמעותי, לא היה בכלל ביגמן, ופשוט אנחנו, השנה זה כמעט הפוך. שנה שעברה כמעט ולא שיחקנו פנימה, השנה כל עוד סוף על המגרש, בדרך כלל הכדורים ילכו פנימה. אבל אתה יודע, צריך את הבלנס וצריכים לעבוד על כל מיני... כי גם קבוצות אחרות ידעו שאנחנו דוחפים את הכדורים פנימה וידעו לשמור את זה. אנחנו נצטרך למצוא את הפתרונות איך להתקיף את זה בדרך אחרת. מה תעשו באיטליה? נתרחק אחד מהשני. אולי נשחק אפילו אחד נגד השני, לא יודע. אולי הוא יעזור לקבוצה האיטלקית, אפשר לדעת. בינתיים איך אתה רואה את אלישי עוזר למכבי תל אביב, הוא טוב? בינתיים הוא מצוין, כן. בינתיים הוא עוזר מאוד, גם בפן החברתי וגם על המגרש. הטיסה הזאת שהייתה לנו באמת גיבשה אותנו חברתית, אני חושב. ומבחינת הפן המקצועי, תשמע, צריך להסתדר לתפקיד החדש. זה לא אותו דבר כמו בגליל. אבל אני מקווה כל פעם לעלות ולתת את העבודה. Josh, we just want to see what our weaknesses are. Try and play good, try and play hard. Try to get a good practice game in and... be ready for the start of the season. We're a good team. We're like everything, everybody is, we have a good climate, a good thing going here, a good thing going in the locker room. We're just everybody's together, everybody's bonded together. Everybody trying to help each other. We've got a good teamwork right now. The only thing is to keep working like that, keep working on our weaknesses, keep working more on our strengths. And I think everything will fall in place in time. So far, it's been a lot of learning and getting to know new players and the coaches trying to learn what they expect out of us and everything. And did you find your spot in this Maccabi Tel Aviv? Yeah, it's always like that in the preseason. Everybody wants to come in and show what they can do. I played for 10 coaches in 8 years. Each of them have a way to play. So David has a way he wants things done. And, you know, you got to play that way.